שופר מספר 05 רבותיי, שופר חמוד יפה לבן 05, צבע מוזהב. תראה את הגימור שלו, הגימור מאוד יפה. או, איזה יופי של פייה, ממש מיוחד במינו. עוד כמה דקות אנחנו נעשה את ההשמעה שלו. עכשיו אתה תשמיע לנו את הצליל של 05. אין דבר, זה ככה, זה טבעי צריך להיות. יפה. הופה, איזה שופר.